באתי לים, כמו שאתם רואים, הים עובד טוב. באתי לתפוס סרגוסים וטלוויזיות. הבאתי קרסים מידה 12. מה שאני שם זה שניצל, טבול בשמן טונה ומלח. אתם רואים? שלוש קרסים ומשקולת קטנה. חוף, אכילות של טלוויזיות, בשקיעה. אני עובד עם חוט בד, בקצה שוק לידר, זה גם אף רחוק ויש תוצאות רציניות. אני זורק, בוא נגיד ונפל, יש שלוש קרסים, וזהו, יש אכילות כל רגע. תראו את האכילות על המקל, התחלתי להסריט בסוף, אבל הנה הטלוויזיה הגיעה בסוף, ידעתי שזה יבוא. זה אחד הדגים הטעימים, תקשיבו. אני אישית חולה על הדג הזה, זו חתיכה ממש יפה, כף יד. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on. והנה טלוויזיה יפה, תראו איזה יופי, תראו איזה חתיכה, איזה חתיכה יפה, תראו איזה יופי, ענק, תראו את היד שלי. גרם, זה הכבוד, 250, זה חתיכת בשר פשוט. תפוס, אני חושב. יש כבר דג אחד תפוס, נראה לי שתיים אפילו. וואלה. וואו. גדול. מה זה גדול? וואו. כמה יש? יש לו בערך, אני מעריך אותו, כמעט קילו. הרגשתי אותו שאני מושך אותו, באמת שזה כבד. היה לו משקל יפה, אבל באמת, מגניב. יש לו קסקסים, אני רואה. מישהו קשה, נחקור על הראש קצת. זהו.
שטוח ראש הודי. דג מגניב. לקחתי, הוא כשר. אחלה דג. בקיצור, חבל שהגופו נכנס. איזה בסה. נגמר הסוללה. תסתכלו.
ניגון עד השכמה.